בוקר טוב. איפה היית אתמול בלילה? יצאתי עם אורטל. יצאתי עם אורטל. עוד פעם יצאתי עם אורטל. כן, עוד פעם יצאתי עם אורטל, מה הבעיה? הבעיה שכל לילה יצאתי עם אורטל. מתי פעם אחרונה אנחנו יצאנו? אז אני מבלה עם חברות שלי. את מבלה עם חברות שלך, את כל הזמן מבלה עם חברות שלך. אורטל אנחנו אף פעם לא ביחד. כבר חודשיים לא שכבנו. די, אתה מגזים. אני לא מגזים, אני אומר לך, אני סופר כל יום. לא שכבנו כבר חודשיים. די, נו יוני, אתה יודע שאני אוהבת אותך. אוהבת אותך. אני פשוט מדי פעם צריכה קצת ספייס, זה הכל. מה את צריכה? ספייס. ספייס! קחי ספייס, את יודעת מה? קחי כמה ספייס שאת רוצה. אתה עוד ספייס, קחי, הנה, אני זז ואליו, לא תראי אותי. קחי ספייס. נו, אז מה קורה? מה קורה? נתקע האוטו. אתה מבין במכוניות משהו? אין לי מושג, אבל אני נוסע לירושלים, זה יכול לעזור לך? כן, אני יכול. כן? אני אצטרף אליך, מעולה. בבקשה. תודה. היי, אני ג'ון. שלום ג'ון, יוני. יוני, מה אתה עושה בחיים? אני חלפן כספים, מה אתה עושה? אני כומר, אני מאוסטרליה. וואלה. גדול. ולאיפה אתה צריך, יוני, בירושלים? אני צריך לכותל. לכותל? למה לכותל? לכותל, למה אני צריך קצת שקט, למה אשתי שיגעה אותי, מה זה שהרגה אותי? היה שאני רוצה להתגרש ממנה. להתגרש? כן, להתגרש. זה לא בסדר, זה אסור. לפי כל הדת שלנו ולפי גם הדת שלכם, זה ברית. בין האלוהים, ולך ולאשתך. טוב. עוד משהו? זה אסור. אוקיי, יאללה, בסדר, די, אין לי כוח לשמוע אותך, תעצור לי פה איפשהו, בחייאת. תעצור לי פה. אבל יוני. מה יוני, אין לי כוח לשמוע אותך, עכשיו גם אתה יושב עליי, גם קודם אשתי ישבה עליי, תעצור לי פה איפשהו, בחייך. נו, תעצור, לאיפה אתה נוסע? טוב, בסדר. אבל יוני, לאיפה תמשיך מפה? אני נתקדם, לא יודע. בוא, יהיה בסדר, אני נורא מצטער. בלי שאלות מעצבנות, אוקיי, בסדר, אוקיי. לא מביא אותך לירושלים. אני גם בא פה להתנקות, כן. חטא גדול ורציני ביותר. You don't believe. חבר לי, אני בליב. You don't believe. You know what? I'll take, yeah. הוא לא רוצה לאכול משהו? טוב, נו מה? אתה זוכר שאלת אותי על למה אני כזה סובל? מה קורה איתי? נכון. זה מפה, זה דרך ישורים של ישו. פה הוא הולך עם הצלב שלו ואמר לבנות ירושלים, אל תבכו עליי, תבכו עליכם ועל הבנים שלכם. כזה סבל יש. ככה אתה סובל? כזה סבל. מה, עם מה זה? מה קורה? מה יש לך? יום אחד אתה דיברתי. אני נורא מטריד. טוב. This is my thing for the... No! מה לא? מה זה? מה הסיפור? מה? אלוהים, תסלח לי, אני הומו, I'm gay, אני הומו. תסלח לי, אלוהים. יוני, רק תדע לך, אלוהים, הוא לא נמצא בירושלים. You go to your wife, לאשתך, and see. כל התשובות הם שם. שלום יונץ'.
בהיעדרך ישבתי והחלטתי, אחרי התלבטויות, אני עוברת לגור אצל אורטל. כן, החברה המעצבנת. אתה צוחק עליי שהגעתי לגיל המעבר? אולי אתה צודק. אז עברתי. אני מאחלת לך שיהיו לך חיים טובים. אני לא כועסת עליך, אבל משהו בהשתנה. אתה יכול לקרוא לזה אם אתה רוצה רצון האל. באהבה, יעל.